טוב לראות את כל הפנים היפות שלכם שוב פעם איתי, ואיזה כיף. השרת דיסקורד גודל מיום ליום, ואני יכול לדבר איתכם ממש ממש ישירות. הרבה מהחברים שם נכנסים לחדר של הסטודיו, יוצרים מוזיקה ביחד, וגם אני קופץ להגיד שלום מדי פעם, וגם הפרק הזה הוא כתוצאה מבקשה שהגיעה בדיסקורד. אז אם אתם עדיין לא איתנו בדיסקורד, אז הלינק בדיסקריפשן, ואני יותר מאשמח לראות אתכם שם, ויותר מאשמח שתהיו מקושרים לכל החברים שצופים בערוץ. וגם בקרוב יהיה הגרלה שם, אז ממש ממש שווה. אז אחרי שאמרנו את כל זה, בלי לאכול יותר מדי את הראש, אינטרו ומתחילים. מה קורה אנשים כאן דוקטור צ'אן, והיום? היום אנחנו נראה איך עושים לופים מלודים לבום-באפ, לופי או קלאסיק היפ-הופ, או איך שקוראים לזה בעגה המקצועית, אולד סקול היפ-הופ. עכשיו, למה אמרתי את כל הז'אנרים האלה? כי זה ז'אנרים שמאוד מאוד חופפים אחד בין השני. יש כל מיני ניואנסים קטנים ששייכים לז'אנר כזה או אחר, אבל בתכלס הם תחת אותה מטריה. הבום-באפ התפתח בעצם מהאולד סקול היפ-הופ בגלל שאז היו בונים את כל המקצבים על מכונות טופים MPC למיניהם, ולא היה דבר כזה כמעט שנקרא קווינטייז, או אם הוא היה, הוא לא היה בצורה יותר טובה, וגם היה נוב על ה-MPC שנקרא סווינג. אז תמיד שהיו מתכנתים את הטופים, אז היו עושים כזה lean back. זאת אומרת, דוחפים את הסווינג והטופים היו כזה קצת לא יושבים על הקצב, אבל זה מה שנתן את כל הגרוב והחיות לכל הדבר הזה. עם הזמן זה התפתח ולבום-באפ הוסיפו כל מיני אלמנטים שבאו מעולם של הג'אז, אבל לקחו את חלק הסמפלינג של האינפופ ומסמפלים את כל הדבר הזה, וקיצור, סלט אחד שלם, אבל מאוד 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 כיף. אז אחד הצופים שלנו ביקש ממני בדיסקורד לעשות פרק איך עושים את הלופים המלודיים האלה שאפשר גם לסמפל אותם ולעשות שפים. אז היום אני אראה לכם איך עושים את הלופים האלה. לא נדבר על הטופים עצמם, אבל אם תרצו לדעת איך עושים את הטופים עצמם, תכתבו לי בתגובות למטה, או שתצטרפו לדיסקורד ותכתבו לי בדיסקורד. אז בואו נעבור למחשב ונראה איך עושים את זה. אוקיי, אז על המסך אתם יכולים לראות כבר את קיובייס 12, ויש לי פה לופ טופים שעשיתי כדי לא לגזול מזמנכם היקר. אז המקצב הזה הוא בעצם מקצב היפ-הופ מסורתי, אולד סקול. יש כאלה שיקראו לזה בום-באפ, יש כאלה שיקראו לזה לו-פיי, אבל זה מטריה אחת של כל מיני סגנונות שיש להם את אותו מרכיב, וזה נשמע ככה. אוקיי, המקצב הזה הוא מאוד אופייני לאולד סקול, שם היו עושים את כל המקצבים על MPC, אז הדיוק של הטופים הוא לא היה הכי הכי טוב, אבל זה מה שנותן את כל הצבע. כמו שאתם רואים, הסנרים קצת lean back, הם נמשכים טיפה, ויש פה טריפלטים שנותן את כל הווייב לגרוב הזה. כמובן שאתם יכולים לשחק עוד יותר עם הסווינג, אבל אנחנו לא פה כדי לראות איך אנחנו עושים טופים לבום-באפ או אולד סקול או לו-פיי. אנחנו פה כדי שאני אראה לכם איך אתם יכולים ליצור לעצמכם את הלופים המלודיים שתוכלו לשחק איתם איך שבא לכם. אז השלב הראשון הוא בעצם לבנות את המלודיה. אז הצבע הייחודי של הבום-באפ הוא בעצם השימוש ברוטס, שזה קיבורד כזה. אם אני אראה לכם עכשיו את הסטייג' 73 של ארטוריה, ככה נראה בעצם הרוטס. וכמובן כל האווירה היא קצת אווירה ג'אזית, האקורדים הם אקורדים ג'אזים כאלה שמזכירים ג'אז, והמון המון סמפלינג והמון המון דברים ביחד, וכמובן שהכי חשוב שהכל מרגיש אורגני. אז אנחנו נתחיל בלעשות אקורדים ברוטס שלנו, ועם זה אנחנו נתפתח. אז בואו ניתן קליק ורקורד. אוקיי, אז יש לנו את זה. כמובן שאני מקליט את המסך, אז יש לי latency עצבני ביותר. אז בואו ניישר את זה. אנחנו רוצים ליישר את ההתחלה, כמובן שייכנס על ה-1, זה פחות מעניין אותי. אם הוא יושב, אז זה טוב לי שהוא טיפה חורג מהטיימליין. מדהים. אז יש לנו את התוספת הזאת. מעולה. ואיך לא, אנחנו נפתח על זה RC20, שייתן לנו קצת לכלוך. בוא נשמע איך זה יישמע ביחד. אתם מבינים, המוזיקה הזאת היא כל כך
מרגיע שאני יכול תוך כדי לדבר וזה נשמע כאילו חלק מכל העניין. אז אחרי שתיקנו את הבאס הוא נשמע ככה. מגניב לגמרי. עכשיו חסר לנו איזה עוד סאונד שילווה את כל העניין, אז מצאתי איזה פיציקטו ממש יפה, ובואו נראה מה הוא יוסיף לנו. בואו נקליט אותו. מגניב לגמרי, ואני רוצה להוסיף קצת ווקלים. אוקיי, אז אחרי ששיחקתי פה קצת עם ווקלים, עם כל מיני סמפלים, זה נשמע ככה. אוקיי, מגניב. עכשיו, בשלב הזה אפשר להוסיף עוד הרבה הרבה דברים, אבל הרוב מה שעושים זה בעצם משתיקים את הטופים, כולל הבאס, לפעמים לא חייב להשתיק גם את הבאס. ועם זה אנחנו נשארים. אוקיי, ואז אנחנו הולכים לאקספורט ומורידים את זה, בואו ניתן לזה סתם שם. ואז אנחנו בעצם נשארים רק עם קובץ וייב שנשמע ככה. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים ללכת לסמפלר, לקחת את הקובץ, לזרוק אותו לתוך הסמפלר, כאן בסלייס לפתוח אותו ויש לנו סלייסים. אוקיי, להשתיק גם את המקור, ואנחנו פשוט מחפשים איזה סלייסים לעשות. אוקיי, איך לעשות את הצ'ופים שלנו? ויצא לנו משהו כזה. ואז אנחנו יכולים להכניס ביחד את המלודיה המקורית וגם לעשות לה צ'ופים, ובואו נראה איך זה יישמע. אני רוצה שיהיה את זה. ואחרי כל החיתוכים והניסיונות, זה מה שיצא בערך, לא וואו, אבל רק להראות לכם את העניין. אוקיי, ואתם יכולים לשחק, לעשות עוד תוספות ואפילו להוריד גם את זה ולעשות לזה פרוסס ולמעוך אותו ולהפעיל עליו כל מיני מניפולציות, וככה אתם בעצם מגיעים לסאונד מאוד מאוד מעניין ולצ'ופים מאוד מאוד טובים. וכמובן אתם יכולים גם עם המלודיה הזאת פשוט להכפיל אותה, שזה יהיה הפזמון, זה יהיה הבתים, איך שבא לכם לשחק עם זה כאוות נפשכם. אז ככה אתם יכולים לעשות לופים מלודים לבומבאפ או לורפיי או אולד סקול אי-פופ, ובתכלס עם הטכניקה הזאת אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, איפה אתם רוצים, בכל ז'אנר אפשרי. כולם עושים את זה, תמיד עושים את זה, זה טכניקה שמאוד מאוד מאוד חשוב לדעת. אז אם אתם עושים דברים כאלה, כנסו לדיסקורד ושתפו אותי, בואו נשמע מה אתם עושים. נראה לי אמרתי איזה 2900 פעם דיסקורד בפרק הזה, אבל באמת נורא חשוב שנגדיל את הקהילה הזאת. וכן, כמו תמיד, כל הלינקים בדיסקריפשן, ואם יש לכם עוד שאלות תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו. אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן לחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו, שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!